טוב, אז היי לכולם, מה קורה? זאת שוב תואר. והיום החלטתי לעשות לכם בעצם סרטון של 10 עובדות עליי, בגלל שאתם לא באמת מכירים אותי ורוב הסרטונים שלי הם על משחק. אז בלי חפירות מיותרות בואו נתחיל. עובדה מספר 1, אני נמוכה, 1.5 מטר קל. עובדה מספר 2, סיימתי בית ספר בשנה שעברה, אני בת 18.5. עובדה מספר 3, אני מתגייסת בעוד חודש לצבא ההגנה לישראל, לצה"ל, זאת אומרת ב-15 לעשירי. עובדה מספר 4, אני מכורה לאורבניקה, מכורה, חולה על החנות הזאת, זאת החנות האהובה עליי. עובדה מספר 5, יש לי התמכרות גם ללקים ולאודמים. עובדה מספר 6, מגיל 5 החלום שלי זה להיות שחקנית. עובדה מספר 7, אני חיה ונושמת במה. כשאני על במה אני מרגישה חופשייה, כאילו אני בבית. עובדה מספר 8, אני רוקדת מחול ישראלי ומודרני מכיתה ה'. עובדה מספר 9, יש לי כלבה בשם מוקה. מוקה. עובדה אחרונה עליי, עובדה מספר 10, כשהייתי תינוקת השתתפתי בסרט עם נירו לוי, כן, חפר הידוע מרמזור, בסרט סטודנטים של הבמאי ארז תדמור, שהוא במאי מאוד מוכר כרגע. אז זהו חברים, אלה כל העובדות עליי להיום, אני מקווה שהכרתם אותי קצת יותר ולמדתם עליי קצת. אני מקווה מאוד שנהנתם. אם אהבתם תעשו לייק ותירשמו לערוץ. אוהבת אתכם מלא נשיקות וביי!